מה אנשים לא עושים שאלה עם נחת מהילדים שלהם? מה אנשים לא עושים שהילדים שלהם ילכו בדרך טובה, בדרך ארץ? ותדעו לכם, כותב הרמב"ם, שיכול להיות ילד יבוא ממשפחה הכי טובה, עם מורים הכי טובים והכל הכי טוב, אבל ברגע שהוא יתקרב לחברה רעה, ברגע שיהיו לו חברים רעים או חברות לא טובות וכן הלאה, הדבר הזה הורס את החינוך של הילד. ותדעו לכם, אחד הדברים שבדור שלנו, שבצערנו הרב יש נפילה גדולה, זה בחינוך הילדים. והרבה אנשים שואלים אותי, הרב, מה נעשה שהילדים שלנו עושים לנו כיבוד הורים, שירי, לכו בדרך טובה? אתם יודעים מה התשובה? לשים אותם בבית ספר דתי, בבית ספר תורני, כדי שילמדו שם מה זה כיבוד הורים, מה זה לברך, מה זה לא לקלל, מה זה לא לנדור, מה זה לא להישבע. הידי כזה הדבר שייתן לכם את הדרך האמיתית, את הכיבוד הורים האמיתית, אחים ואחיות יקרים. אז כל מי שצריך, או כל מי שצריכה עזרה בנושא הזה, לרשום את הילדים שלכם, או את הבנים, או את הבנות, בכל רחבי הארץ, לבית ספר דתי. בטח שזה חינם. מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לשלוח לנו הודעה למספר וואטסאפ 058-78-00-00. אני חוזר, 058-785-0. זה המספר וואטסאפ שאתם שם שולחים הודעה שהם זקוקים עזרה לרשום את הילדים שלכם לבית ספר דתי, בנים או בנות, זה מה שזה, ובעזרת השם ייצרו אתכם קשר במיידית. אמן כן יהיה רצון. ארגון מחוברים לישראל.